הספר החדש, מבוא לפסיכולוגיה, הוא תרגום של uh, ספר באנגלית, מהדורה 18 של אותו ספר, של פיליפ זינברדו ושל ריצ'רד גריק. הספר הוא מאוד מאוד מעניין ופונה ל, לכל אדם, משום שהוא נוגע בכל תחומי החיים. הפסיכולוגיה עצמה נוגעת בכל תחומי החיים. הפסיכולוגיה היא המדע של חקר ההתנהגות האנושית. וכשאנחנו מדברים על ההתנהגות האנושית, אנחנו מדברים על מוטיבציה ואמוציה ויחסים חברתיים ולמידה ותהליכים קוגניטיביים ושינה ושלבים אה, בהתפתחות האנושית ופסיכופתולוגיה אה, וזה רק קצה החוט. עכשיו, כל אחד מהנושאים האלה הם נושאים שנוגעים בסוגיות מאוד מעניינות בחיים שלנו, ויש להם השלכה לחיים שלנו. הספר לא רק מתאר את המחקרים בכל אחת מהסוגיות הללו, שהיא פרק בספר, אלא הוא גם נותן דוגמאות ממש מחגי היומיום. אולי אני אתן דוגמה אחת. בסעיף מסוים בספר, בפרק על יחסים חברתיים, נשאלת השאלה, האם יחסים ארוכי טווח יכולים להיווצר באינטרנט? הגולשים באינטרנט עוסקים הרבה מאוד בפעילויות חברתיות. רק בבדיקה שנעשתה לאחרונה באיזושהי אוניברסיטה בארצות הברית, מצאו שבאוניברסיטה בה יש 25 אלף סטודנטים, 20 אלף מהם משתמשים בפייסבוק. מספר אדיר. ואין ספק שחלק גדול מקשרים חברתיים מתחילים באינטרנט. דבר זה לא היה בשנים עברו. ועולות סוגיות מאוד מעניינות בהקשר לתופעה הזאת. איך הקשרים האלה מתנהלים? לאורך כמה זמן? האם הם מחזיקים מעמד? האם קשרים באינטרנט אחר כך מתחלפים בקשרים פנים אל פנים? מחקר שנערך למשל ב-2002 על 568 משתתפים בקבוצות דיון גילה ש-63% מהמשתתפים בקבוצות דיון באינטרנט אחר כך שוחחו עם מישהו פנים אל פנים. 54% לא, ה-63% שוחחו בטלפון. 54% מהם נפגשו פנים אל פנים, ואחרי שנתיים, 15% אפילו התארסו או נישאו. ידוע ממחקרים שקרבה גיאוגרפית בין בני זוג מקדמת חיבה ואהבה, ומסתבר שהאינטרנט לא מקרב גיאוגרפית, אבל מקרב פסיכולוגית, ועושה כמעט את אותה עבודה. עכשיו, זו, זו רק דוגמה אחת למחקר בתחום הזה, ודוגמה נוספת שנעשתה מחקר יזום, לא על ידי סקר. אלא ממש ניסוי. במחקר כזה, שנעשה גם הוא ב-2002 על ידי בר, אה, הפגיש החוקר זוגות, גבר ואישה. אה, מחצית הזוגות נפגשו פעמיים, פעם אחת באינטרנט, ואחר כך נפגשו שוב פנים אל פנים. מחצית הזוגות נפגשו פעמיים פנים אל פנים. בתום המפגש השני, הוא ביקש מכל השותפים למחקר לדרג את האהבה או החיבה כלפי בן הזוג, והתברר שבקבוצה שבה נפגשו פעם ראשונה באינטרנט ופעם שנייה חי, מפגש חי, הדירוג היה יותר גבוה מאשר בקבוצה השנייה. שתי סיבות משערים שפעלו פה. סיבה אחת, שממפגש באינטרנט אנשים נחשפים יותר, והחשיפה הזאת תרמה לחיבה, וסיבה שנייה, Ee, שהקשר הראשוני באינטרנט אפשר לבני הזוג להיות פחות חשופים להשפעות של צורה חיצונית. אלא המהות השפיעה יותר מאשר הצורה החיצונית. עכשיו זו רק דוגמה אחת לאיזושהי סוגיה שהיא רלוונטית לכל קורא של הספר ושל הפסיכולוגיה יש מה לומר עליה.